שלום לכולכם משתתפות ומשתתפי ועידת העסקים המרכזית של אנשים ומחשבים. הכנס השנה מתקיים בסימן הטרגדיה האיומה של אירועי ה-7 באוקטובר והמלחמה ברצועת עזה. אין לי כל צל של ספק שכמו ב-30 השנים האחרונות, החדשנות, הטכנולוגיות הישראליות, המחקרים פורצי הדרך, תחום ה-IT יהיו הראשונים להתאושש מן המשבר שבו אנחנו מצויים כעת. המשבר הזה הוא עמוק, הוא אמיתי, אבל אין לי ספק שגם ממנו וגם לו נוכל ביחד, בכוחות משותפים, המגזר הציבורי והמגזר הפרטי. לא בכדי, לפני כשבועיים אישרה הממשלה תקציב חדש ובו השקעות של מיליארד שקלים בתוך תקציב רשות החדשנות, וכמובן התוספת המוכרת לכם של 400 מיליון השקלים שאישרנו לתמיכה בחברות סטארט-אפ בשבוע הראשון או השני לפרוץ המלחמה. אני סומך עליכם, אני בטוח שתדעו לנווט את השוק ממשבר גדול להזדמנות גדולה מאוד, ונעשה זאת יחד בכוחות משותפים, כי כפי שאומרת אחת הכותרות של הכנס הזה, עם ישראל חי, הוא חי וימשיך לחיות. אני מאחל לכולכם יום מוצלח.